שלום לכולם, כאן מור. היום אעשה לכם מדריך ראשון בערוץ, או בכלל סרטון ראשון בערוץ, על הורדת רעשים במיקרופון. לקחתי את המיקרופון הכי גרוע שהיה לי, ועכשיו רק יורידו את הקולות ואת כל הרעשים. אז בעצם, הדבר היחידי שאנחנו צריכים זה המיקרופון שלנו, והתוכנה שנקראת Audacity. אוקיי, אז בעצם מה שעושים זה, נכנסים ל-Audacity, אחרי שתורידו, אני אשים קישור בתוך הדסקריפשן, אתם תראו את כל זה, שזה בעצם סרקל כלים. עכשיו אתם לוחצים כאן כדי להקליט, ואנחנו נקליט משהו. זאת תהיה הקלטה מספר 1. אוקיי, אז מה שעשיתי לא היה טוב בכלל, ולמה? כזה לא אמרתי. צריך להשאיר כמה שניות בהתחלה, כדי שהתוכנה תזהה את הרעש. זאת אומרת שאנחנו נמחק את זה. נעשה חדש. אוקיי, אז נתחיל. שלום לכולם, זאת היא הקלטה מספר 2. ועצרתי. עכשיו אני רק אשמיע לכם את זה. אני אשתיק את זה, שתשמעו את הרעש גם. שלום לכולם, זאת היא הקלטה מספר 2. אוקיי, אז חזרתי, ועכשיו אני רק אראה לכם איך מורידים את הקולות. אתם שמים את ההתחלה ששרתם בעצם, כדי שישמעו את הרעש. לוחצים על אפקטים, והסרת רעשים. עכשיו לוחצים קבל פרופיל רעש או get noise, אני לא בטוח, שכחתי כבר, אז לוחצים על זה. אחרי שעשינו את זה, מסמנים את כל הקליפ, דאבל קליק, אפקטים, הסרת רעשים ואישור. עכשיו בעצם אני אתן לכם לשמוע את מה שיצא בעצם. שלום לכולם, זאת היא הקלטה מספר 2. הרבה יותר טוב, נכון? אז בעצם כדי לשמוע עושים קובץ, יש פרויקט בתור, ואז ככה זה. אנחנו משמור את זה על דסקטופ. Audacity. אוקיי? זה כדי לשמור את הפרויקט, ואחרי יש לכם יצא בתור, עושה את זה WAV. אוקיי, WAV. Save. שוב, לא צריך את זה. זהו בעצם. נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי. שלום לכולם, זאת היא הקלטה מספר 2.